נכון, אני חושב שהסיבה שבגלל שצימחנו ב-2-1 והרגשנו שאנחנו חוזרים למשחק, פתאום קיבלנו שער שמין יש את כל השחקנים, מה שלא צריך להיות כמובן. ה-2-1 שדחף את מכבי תל אביב וגרם לה לתחושה שהיא יכולה לחזור למשחק גם להשוות, באותה דקה שה-3-1 הופכה יותר בשיטה, זה החזיר את השחקנים למטה מבחינת ביטחון, ואני חושב שמבחינת מכבי תל אביב הערב, בוני, מוטי אמר את הדברים בדיוק כמו שקרה קרדש, שהשחקנים לא היטיבו לשחק, אבל עשו את העבודה, ניצלו את המצבים שלהם, זה ההבדל בין סכנין למכבי תל אביב. לסכנין היו את ההזדמנויות שלהם במחצית הראשונה, לא הצליחו לנצל את זה, עכשיו מכבי תל אביב צריכה יותר דקות טובות. אם אנחנו מסמנים מטרות, זה לא רק אליפות, זה לקחת את מכבי תל אביב, להפוך אותה לקבוצה שדומיננטית ביותר ויותר דקות, ותוך כדי הדברים האלה גם להמשיך להשיג את התוצאות. אם דיברת על סכנין, שלומי דורה מצטרף אלינו, ערב טוב שלומי, תודה שבאת אלינו. גם תחושה של פספוס הייתה לכם, נראיתם לא רע, אבל זה לא היה מספיק. נראינו לא רע בחצי הראשון, ואני חושב באנו עם תוכנית משחק מסודרת. ידענו שהדקות הראשונות חשובות מאוד, במיוחד אחרי התבוסה שמכבי קיבלה בשקטש, והם רצו מאוד מאוד לקחת את ההובלה ממש בהתחלה. אני חושב שסגרנו אותם יפה מאוד, אבל הטעות הקריטית בדקה 45 שגמרה לנו כל המחצית רק בלהתעסק ולהרים את השחקנים כדי להכין אותם חזרה למחצית השנייה ולא נדבר על המשחק עצמו. אני חושב שאנחנו עם הרגשה של פספוס, אבל נחפש את הנקודות במקומות אחרים. אוקיי, שלומי, אנחנו נצא עכשיו לחסות קצרה ומיד טקס השחקן המצטיין. אלי קמחי, מנכ"ל פוג'יקום ישראל, יעניק את התשורה. השחקן המצטיין בחסות ירח שנמצא למעלה. אלירן עטר, אתה יודע, שומר צניעות, לא רוצה להתראיין וזה בסדר. בסך הכל, אבי נימני, איך הוא היה במשחק לדעתך? אלירן עשה את הפעולות הנכונות והמסוכנות באזורים המסוכנים, אבל נראה שהוא עדיין סוחב את הפציעות שהוא עובר בתקופה האחרונה, ולכן יש קצת ירידות, עליות וירידות בכושר שלו, אבל הוא שחקן מפתח במכבי והוא אחד הגורמים עם האופציה הקדמית הכי טובה שיש. מוטי, בסופו של דבר הקהל רוצה אליפות, אתה יודע, אפשר להצניע ואפשר לנסות להמעיט את הערכות וכולי, אבל בסופו של דבר מכבי תל אביב זה מועדון גדול, אנחנו מכירים את זה, היינו מכבי תל אביב. בשביל לזכות באליפות, מה אתה צריך שיקרה בקבוצה שלך העונה הזו? פתחתם מצוין. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה להישאר צנועים, להישאר עם הרגליים על הקרקע, לא לחשוב שפתיחת העונה הטובה הזאת נותנת יותר ממה שהיא נותנת כרגע. צריך לבוא לכל משחק מוכנים, לדעת שכל היריבות שלנו תמיד יחפשו להקשות עלינו ולהמשיך בדרך הזאת שאנחנו נמצאים בה. אני חושב שהכי חשוב זה דווקא לנצח במשחקים פחות טובים. במשחקים פחות טובים ניצחונות יביאו את מכבי תל אביב למאבק מושיע על האליפות עד הסוף, והם בכיוון הנכון. התחלת עונה טובה מאוד, אם תהיה לזה המשכיות, הם יהיו שם. אוקיי, מוטי, אני תכף רוצה התייחסות שלך לגבי ברק יצחקי, הוא נמצא עם יעל לשחרור, בוא נשמע מה יש לו לומר. יעל? תודה בוני, אז ברק עוקבת במקום הרביעי עם 7 נקודות, פער של 5 נקודות במכבי תל אביב. צריך לומר, בית"ר ירושלים עוקבת במקום השלישי, אותה אנחנו נשדר ביום רביעי מול מכבי נתניה. זהו, אנחנו כאן סיימנו את השידור שלנו. אני רוצה להודות גם לאלון חזן, אלון תודה, תודה גם לאבי נימני, מוטי וניר תודה ובהצלחה בהמשך הדרך, גם לך שלומי דרה, בהצלחה בהמשך הדרך. תודה לכל מי שנתן לחלק בשידור הזה. אנחנו סיימנו, המשך צפייה מהנה.